שלום לכם. בסרטון הזה אנחנו נלמד על חשבון הפייפל שלנו ועל האפשרויות שקיימות בו. ובנוסף גם נראה לכם כיצד למשוך כסף מהפייפל באמצעות חיבור הפייפל לחשבון הבנק. אז דבר ראשון אנחנו ניכנס לפייפל שלנו עם הסיסמה. כניסה. אז במסך הזה, המסך הראשי, אתם תראו בעצם את הפעולות האחרונות שלכם. זה בעצם כמו עובר ושב שלנו בבנק. כאן תראו את כל הפעולות, אם קיבלתם תשלום או שלחתם תשלום. כאן אתם תראו את יתרת הפייפל שלכם. הכוונה שתתחילו למכור, תוכלו לראות כאן את הסכום שצברתם. וכאן יש לכם יתרה כוללת ויתרה זמינה. מה זה אומר בעצם? שהכסף שלכם לא יהיה זמין מיד, הכסף יהיה זמין רק לאחר כ-20 יום מעת קבלת התשלום. וכאן בעצם יוצג הכסף שזמין. עכשיו בואו נסביר לכם על הלשוניות כאן למעלה. אז יש לי כאן לשונית שנקראת שליחת תשלום, בואו נעבור אליה. ונגיע למסך הזה, בו אתם בעצם יכולים לשלוח תשלום מחשבון הפייפל שלכם לחשבון פייפל אחר. בואו נראה איך עושים את זה. אז אנחנו נרשום כאן, נזין את כתובת הדואר של אותו משתמש פייפל שאליו אתם רוצים לשלוח את התשלום. וכאן אתם תרשמו את הסכום. תבחרו אם זה בשקלים או במטבע אחר ופשוט תלחצו על המשך. זה הכל. לאחר מכן אתם תתבקשו לרשום רק עבור מה אתם שולחים תשלום, אם זה עבור מוצר כלשהו או עבור שירותים. אז בואו נמשיך הלאה. נראה את הלשונית הבאה, בקשת תשלום. כאן יש לכם את האפשרות לבקש תשלום ממשתמש פייפל אחר. יש בקשת תשלום פשוטה ובקשת תשלום מפורטת. כרגע אין לנו צורך בזה, בואו נראה את הדרך הפשוטה. אז בעצם צריך להזין את כתובת הדואר של אותו משתמש שאנחנו רוצים לבקש ממנו את התשלום, לרשום כמה כסף אנחנו מבקשים, אם זה בשקלים או שוב במטבע אחר, וכמובן לבחור אם זה עבור מוצרים או עבור שירותים, ונלחץ על המשך. ואז אותו משתמש יקבל מאיתנו דואר אלקטרוני, וכשהוא יאשר את הדואר אנחנו נוכל לקבל ממנו את התשלום. שירותים לעסקים, יש לי כאן לשונית ויש לי עוד לשונית, מוצרים ושירותים. כרגע זה לא רלוונטי לגבינו, אנחנו עוסקים בהתחלה בתור חשבון פרטי, קטן, אין לנו עסק. כאשר נתחיל לסחור באיביי בצורה גדולה יותר, במידה ונצטרך, נוכל להשתמש בכלים הללו. אז בואו ונחזור לחשבון שלי, ונראה מה עוד יש לנו כאן. אז עכשיו בעצם אני רוצה שנעבור גם על הלשוניות הללו. הוספת כסף. אז הוספת כסף בעצם לא רלוונטית לגבינו. זה רק עבור משתמשים מארצות הברית שיש להם חשבון בנק אמריקאי. הם יכולים להוסיף לעצמם כסף לחשבון, מחשבון הבנק לחשבון הפייפל. על לשונית המשיכה אני ידלק ואני אדבר עליה בהמשך הסרטון. היסטוריה. אז כאשר נלחץ על היסטוריה נגיע בעצם לכל הפעולות שלנו. כאן אנחנו נוכל לראות את כל העסקאות שביצענו בפייפל. יש לכם כאן את כל המידע. תשלומים שהתקבלו, תשלומים שנשלחו. אפשר גם להוריד קובץ עם כל העסקאות שלנו. ברגע שנלחץ כאן, זה ישאל אותנו מה אנחנו רוצים להוריד, איזה סוג קובץ, ובעצם אנחנו נוכל לשמור את הקובץ במחשב, להשתמש בו או להדפיס אותו. זה הכל. כאן יש את כל הפרטים. מרכז יישוב המחלוקות.
אז בעיקרון, אם יש לכם בעיה כלשהי, לא קיבלתם פריט שהזמנתם, או שפריט הגיע לא כמתואר, אתם תוכלו לפתוח נגד המוכר תביעה. ובעצם עד שהיא לא תיפטר, המוכר לא יקבל את התשלום עבור העסקה. התשלום שלו יעוכב. או אם אתם גם רואים איזושהי עסקה שלא ידועה לכם, גם תוכלו להגיש תביעה ולבדוק את כל הפרטים. בואו נלחץ בעצם על חלוק על עסקה. ואנחנו באמת יכולים לראות, דרך כאן אנחנו פותחים תביעה על מחלוקת לגבי פריט, וכאן אנחנו פותחים תביעה על עסקה בלתי מורשת. הערה קטנה אני אוסיף בהמשך, אם תזמינו מוצר מאי-ביי וההגעה שלו תתעכב או שתהיה בעיה אחרת, אז אתם תוכלו לפתוח תביעה נגד אותו מוכר ולהסדיר את הבעיה, גם נגד אי-ביי. שם זה נקרא קייס, או בעברית תיק. ושם תוכלו לפתוח אותו גם נגד מוכרים וגם נגד קונים. אבל לזה אנחנו עוד נגיע. בואו נחזור אחורה. אז פרופיל. הגעתי ללשונית פרופיל. עכשיו אני בעצם אעבור איתכם ככה בקצרה על האפשרויות שאנחנו נשתמש בהן. אז יש לנו כאן לשנות או לערוך כתובת דואר אלקטרוני, במידה ואנחנו נצטרך גם את הכתובת שלנו, מספר טלפון, סיסמה, כל הדברים האלה אנחנו יכולים לשנות. יש לנו כאן את האפשרות לסגור את החשבון שלנו בפייפל, יש אפשרות למחוק או לערוך או להוסיף את פרטי החשבון שלנו, חשבון בנק שלנו. דרך כאן אפשר גם לשנות או לערוך כרטיסי אשראי, גם להוסיף מספרים נוספים. דברים שלא מופיעים לנו כאן לא ניתן לשנות דרך האתר. כמו לדוגמה שם פרטי. שם פרטי אם נרצה לשנות, אז לא נוכל לעשות את זה דרך האתר. או מי שרשם אולי בטעות השם שלו בעברית וירצה לשנות לאנגלית, אז אי אפשר לעשות את זה בצורה הזו. בשביל זה צריך להתקשר לפייפל. דרך צור קשר כאן. אז פשוט להתקשר ולבקש מהם לשנות את השם שלכם לאנגלית. אני אראה לכם עכשיו איך בעצם אנחנו יוצרים קשר עם פייפל, במידה ונצטרך בשביל זה או בשביל דברים אחרים. אז מה שנעשה זה פשוט נלחץ כאן למטה על צור קשר, נלחץ על התקשר אלינו, כמובן שיש להם גם אפשרות של תמיכה טכנית או לשלוח להם דואר אלקטרוני, אבל זה למי שרוצה בעצם להתקשר, אז יכול ללחוץ כאן על להתקשר אלינו. ואז זה ייתן לכם את המספר של השירות לקוחות ומספר פנייה. את המספר פנייה אתם תצטרכו להקיש לפני שיענה לכם הנציג. מעולה, זה הכל. בואו ניגש עכשיו ללשונית משיכה. אנחנו נראה לכם כיצד מחברים את חשבון הפייפל עם חשבון הבנק, כדי למשוך את יתרת הכסף הזמינה שלנו מהפייפל לבנק. אז בעצם יש אפשרות למשוך את הכסף לחשבון הבנק שלנו, כמו שאמרתי, או לכרטיס האשראי שלנו, זה שמקושר עם פייפל. אז מה שחשוב לדעת זה כדי למשוך סכום לחשבון הבנק, אנחנו נשלם 8 ש"ח עמלה, אם הסכום הוא מתחת ל1,000 שקלים. במידה וזה מעל 1,000 שקלים, אז כמובן העברה היא ללא תשלום, ובנוסף העברה תהיה בין 4 ל-8 ימי עסקים. אז בואו נראה איך עושים את זה. בואו נלחץ על משוך לחשבון הבנק שלך. עכשיו אנחנו נמלא כאן את מה שצריך. אז ארץ חשבון הבנק ישראל, שם בחשבון הבנק, נרשום כאן את השם המלא כמו שמופיע בחשבון הבנק שלנו. כאן נרשום את שם הבנק, כמובן שכל הפרטים כאן יהיו בשפה האנגלית, גם השם של הבנק. קוד הבנק.
אז כאן בעצם אנחנו נמלא את הקוד של הבנק שלנו. הקוד מורכב משני ספרות. למי שלא יודע מה קוד הבנק שלו, הוא יכול להיכנס לאתר של בנק ישראל ולבדוק. אז יש לי כבר כאן את האתר פתוח, אני אעבור אליו שנייה. זה האתר בעצם שאנחנו יכולים לראות, www.boi.org.il. אנחנו גם נשים לכם קישור לאתר הזה. אז אנחנו יכולים לראות את הקודים של כל הבנקים בישראל. לדוגמה, הקוד של בנק דיסקונט הוא 11, הקוד של בנק מזרחי טפחות הוא 20. אז כאן בעצם אנחנו יכולים לראות ולמלא בהתאם. בואו נחזור לפייפל, נרשום את קוד הבנק שלנו, קוד הסניף שלנו, מספר חשבון. את שני הפרטים הללו האחרונים נוכל למצוא על כל כרטיס שיש לנו, אם זה כרטיס כספומט או אשראי, ונחזור על מספר החשבון שנית. כשנסיים למלא כאן את כל מה שצריך, נלחץ על המשך. כמובן שאת כל זה אנחנו נצטרך למלא רק פעם אחת. בפעם הראשונה שנמשוך את הכסף לחשבון. בפעמים הבאות רק נלחץ על העבר וזה מיד יעביר את הכסף לחשבון שלנו שהכנסנו. אז זה הכל לסרטון הזה, חברים. למדנו להכיר את פייפל, למדנו כיצד מושכים כסף לחשבון הבנק שלנו. אז תודה רבה לכם ולהתראות.